This is Yitzhak Yaakov Cabasso, who will be recording for the Sephardic Pizmonim project. And we are continuing with Makam Rust. Gil Adonai Melucha Omoshel Begoyim Ve'alu Moshe'im Ar Siyon Lishpot Et Har Ha'isav ויתל אדוני המלוכה והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד שמעת כל חי תברך את שמך אדוני אלוהינו ורוח כל בשר תפארו רומם זכרך מלכנו תמיד מן העולם ועד העולם אתה שמעת עניים אתה תשמע סקת הדל תקשיב ותושיע וכתוב רננו צדיקים באדוני לישרים נבטלה בפי ישרים תתרומם ובשפתי צדיקים תתברך, ובלשון חסידים תתקדש, ובקרב קדושים תתהלל. אלא הודעות, אדון הנפלאות, בורא כל הנשמות, ריבון כל המעשים, הבוחר בשירי זמרה, מלך אל חי, העולמים, אמן. יתגדל ויתקדש שם רבה בעלמדי ברכי רעותי וימליך מלכותי וישמח פורקני ויקרב משיחי בחייכון
ba'ala u bizman karib semahim besitam sasim beboam עושים ואמר אסון קונם פאר וכבוד נותנים לשמו סעולה ורנה לזכר מלכותו קרא לשמש ויזרח אור רעה ותקין צורת הלבנה שבח נותנים לו כל סבמרום תפארת וגדולה סירפים וחיות ואופני הקודש. ממסרים גאלתנו, אדוני אלוהינו, בית עבדים פדיתנו, כל בכורים ערכת, חורך ישראל גאלת, וים סוף להם בקעת, וזדים טבעת, וידידים עברו ים, וחסו מים שריהם, אחד מהם לא נותר על זאת שבחו אהובים ורוממו לאל. נקדישך ונעריסך כנועם שיח סוד שרפי קודש המשלשים לך קדושה וכן כתוב על יד נביאך